ברוכים הבאים, אנחנו נדבר על סרטון על מערכת דגם טיארה, אחת המערכות המתקדמות, הפופולריות שהיום יש בישראל, שהיא מתאימה את עצמה לקומות שהן בעיקר קומות גבוהות מאוד, ותנאי מזג אוויר קיצוניים, ומפתחים שהם מאוד מאוד גבוהים מגובה המעקה עד לחלק העליון. המערכת היא מערכת פנורמית. פנורמית זה אומר שאין קונסטרוקציה, אלומיניום או פרופילים שהם בעצם מפריעים לחזות הבניין. נטו זכוכית שיודעת לעשות שני דברים עיקריים, שמאלה וימינה בתזוזה, ומתקפלת לאותו אזור שאנחנו מגדירים, אותו אזור שהאזור הוא בעצם מקפל את כל הזכוכיות. וילון זכוכית מתקפל, זה ההגדרה שאפשר גם לקרוא למערכת. מערכת דגם טיארה שמגיעה בהתאמה אישית לכל מידה וכל צבע, אותו צבע שבעצם מכתיב המעקה. שימו לב איך זה נראה, הכל פנורמי ופתוח. בפתיחה והסגירה הזכוכית היא בעצם מתקפלת. בהתקפלות שלה עצם הזכוכית, שני מפגשים שהם בעצם חובקים פוליקרבונט שקוף, שהתפקיד שלו בעצם לחבוק את שני הזכוכיות. עצם החביקה הוא מונע את הרעד שהרוח הקיצונית שמביאה איתו, והוא מונע את החדירה של המים. דרך החלק התחתון של המסילה יש חורים מאחורה, החורים מנגזים את כל המים דרך החלק החיצוני במרפסת. זאת אומרת, לעולם לא יהיה סיכוי שהמרפסת תוצף במים. זה אחד הפרופילים המיוחדים והייחודיים של דגם טיארה. היא מכילה מספיק כמות של מים עד לגובה של עד 3 מטר גובה סך הכל, שיודעת לנקז את כל המים על הפרופיל. בהתקפלות, עצם ההתקפלות, המערכת עצמה היא מאוד מאוד נותנת חוויית משתמש מאוד מאוד פרקטית וטובה. בתחושה, כל מה שקשור לאותו פרזול ומפרט הטכני של המערכת הזו. הייחודיות של דגם טיארה שהגלגל עשוי מאוקולון, והציר שמחזיק את הגלגל הוא עשוי כולו מפלדת על חלד, נרוסטה 316, שהיא לא מחלידה. גם אם החלטנו להתקין את זה מול הים, המערכת הזו לא יודעת להחליד. יש לכם על זה אחריות 25 שנה. הסגירה היא הרמטית. הרמטית זה אומר שרוחות, אבק וגשמים לא ידעו להיכנס. גם ילדים יודעים לפתוח ולתפעל את המערכת הזו. זאת מערכת מאוד מאוד בטיחותית. מה עושה אותה בטיחותי? שהגלגלים עצמם הם בעצם מוכנסים לתוך הפרופיל, והזכוכית לעולם לא יודעת להתנתק מהפרופיל. אוקיי? עצם ההתקפלות, שימו לב, יש לנו בעצם פה בסוף תחנה, שהתחנה הזו, התפקיד שלה, כל התפקיד שלה, הוא בעצם, כשהזכוכיות מקופלות, אנחנו מצמידים את אותו אביזר לזכוכית, מקבים וסוגרים, כך גם כשיש רוח מאוד מאוד חזקה, והחלטתם להשאיר את הזכוכיות מקופלות, האביזר הזה, התפקיד שלו זה להצמיד את הזכוכיות לקיר, ולמנוע את הרעד או את הדפיקות זכוכית על זכוכית. עובי הזכוכית שאנחנו מציעים בדגם טיארה, הוא עשוי משני עובעי זכוכית. 5+5 טריפלקס, שבעצם הטריפלקס הוא שקוף, או 10 מילימטר עובי מחוסם. זה מאוד מאוד תלוי איזה גובה כל המערכת אנחנו הולכים לייצר אותה. הייחודיות של דגם הטיארה, בתוך הפרופיל יש שני חורים שאנחנו קודחים בתוך הזכוכית, עם פיני אבטחה שאנחנו דוחפים, שלעולם הזכוכית הזו לעולם לא יודעת להתנתק או ליפול, או חלילה לפגוע במישהו. זה המנגנון הבטיחותי ביותר שיש במנגנון דגם טיארה. המפגש בין שני הזכוכיות הוא בעצם כשהזכוכיות נפגשות אחת בתוך השנייה, ופוליקרבונט שקוף חובק את שתי הזכוכיות. התפקיד שלו זה בעצם למנוע את הרעד של הזכוכיות, לאטום מפני גשם שייכנס פנימה, ולשמור על המראה הפנורמי. שימו לב, זה פוליקרבונט שקוף, זה לא פלסטיק, חומר מאוד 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 חזק ועמיד, שיקח לו המון שנים להציב. אז לסיכום, זו הייתה מערכת דגם טיארה. הייצור ייצור ישראלי איכותי, ולמי מתאימה? לאותם אנשים שמחפשים להתחדש במוצר בסטנדרט הגבוה ביותר בישראל. מה שמתאים זה אותם מפתחים שמגיעים אליהם, והם מפתחים גדולים ומורכבים, לקומות מאוד מאוד גבוהות, עם רוח מאוד מאוד עזה וקיצונית. שם אנחנו נתקין ולא נתפשר רק את הדגם טיארה. למערכת הזו אנחנו נותנים 25 שנות אחריות, אז אתם יכולים להיות רגועים שאתם קבלו את הכי טוב שיש היום בישראל. אם אתם מחפשים מערכת טובה, ייחודית ומיוחדת, ובעיקר חזקה שתענה לכם בצורך, דגם טיארה.